שלום ותודה שהצטרפתם אלינו לעוד תוכנית של שלוש ברשת. כמו תמיד אנחנו מתחילים בעדכון חדשותי קצר ומיד מתחילים. על רקע השפוזה של רעייתו והחיכוכים עם ירדן, התחתה באופן סופי טיסתו של ראש הממשלה נתניהו לאיחוד האמירויות. כפי שפרסמנו הבוקר, הירדנים לא אישרו את נתיב הטיסה של ראש הממשלה מעל שמי המדינה, והסיבה לכך היא ככל הנראה ביטול ביקורו של יורש העצר הירדני בהר הבית אתמול. הביטול נבע מחילוקי דעות בנושא סידורי ההבטחה והביטחון, כאשר ישראל לא אפשרה לחלק ממאבטחיו החמושים של הנשיא חוסיין לעבור בגשר אלנבי. עקב דחיית הטיסה הקדים נתניהו את פגישותיו עם ראש ממשלת צ'כיה ועם ראש ממשלת הונגריה. העניין הבא, נמשכת מגמת הירידה בתחלואה. מנתוני דוח אמ"ן שהתפרסמו הבוקר עולה כי מקדם ההדבקה יורד שוב ועומד על 0.85. ביממה האחרונה הובחנו כ-2,800 נדבקים חדשים, ושיעור הבדיקות החיוביות גם הוא בירידה ועומד על 2.9%. עם זאת, מדגישים באמ"ן כי היקף התחלואה עודנו גבוה ויש להיזהר משאננות. בתוך כך, מנכ״ל משרד הבריאות פרופסור חזי לוי הבהיר היום בתדרוך לתקשורת כי חובת עטיית המסכות בישראל לא תבוטל, בעיקר משום שהילדים עדיין אינם מחוסנים. הוא הוסיף ואמר שאם שיעור המתחסנים בקרב המורים יעלה, ישקלו במשרד להמליץ על פתיחה חלקית של הלימודים בערים האדומות. הבוקר יצאה משלחת סיוע של צה"ל לגינאה שבמערב אפריקה. הנה הדיווח של פרשננו הצבאי קובי פינקלר. צה"ל מוציא הבוקר משלחת משותפת של משרד הביטחון, משרד החוץ וכמובן גם צה"ל. הם יוצאים בעקבות סדרת הפיצוצים שנגרמה כנראה ממחסן תחמושת בגינאה. היקף הפצועים, אומר לנו קצין רפואה ראשי, גבוה מאוד, ולכן הקימו שם שני צוותים, גם צוותים מקצועיים וגם צוותים של חדרי ניתוח. המשלחת הזאת, יש לומר, שונה מאחרות. הם נכנסים לתוך בתי החולים, מחליטים איפה המקום שכדאי ואפשר להציל הכי הרבה חיים. האחריות היא כמובן של צה"ל, האגף הלוגיסטיקה והדרג המדיני הוא זה שהנחה את חיל הרפואה לפעול גם בגינאה הרחוקה. והבוקר הגיע לסיומו מבצע צור ישראל להעלאת יהודי אתיופיה לארץ. טיסת העולים התשיעית והאחרונה נחתה בנתב"ג, וכך נחתם המבצע שיצא לדרך בחודש דצמבר. העולים החדשים ייכנסו לבידוד ולאחר מכן יתאחדו עם בני משפחותיהם. את פניהם של העולים החדשים קיבלו יושב ראש הסוכנות היהודית בוז'י הרצוג והשרה תמנו שטה בדגלי ישראל ובשירים. עכשיו לתחזית מזג האוויר, משעות הערב צפוי בצפון הארץ גשם מקומי ברובו קל. הגשמים יתפשטו בלילה בהדרגה גם למרכז ולצפון הנגב. מחר הגשם יחלש בהדרגה, אך עדיין יהיה קר מהרגיל לעונה. עד כאן עדכון החדשות, עוברים עכשיו למה שמתרחש ברשתות החברתיות. שלוש ברשת, פתיח ומתחילים. שלוש ברשת, מדברים על מה שחם ברשתות החברתיות. מתחילים עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, שערך אמש ביקור בדרום תל אביב כחלק מקמפיין הבחירות. הוא הבטיח להקים בפעם הראשונה משרד לענייני הגירה. הנה. אני פה עם חברת הכנסת מאי גולן בדרום תל אביב, בגן לוינסקי, ואנחנו יודעים איזה קשיים יש פה. הרבה מאוד מסתננים בלתי חוקיים. ואנחנו מטפלים בלהוציא אותם, הוצאנו כבר עשרות אלפים, אבל עוד היד נטויה, משום שצריך לשקם בחזרת השכונה הזאת. מהגרים חוקיים, אין לנו בעיה, מהגרים בלתי חוקיים, חובתנו, כמו כל מדינה מתוקנת, למנוע את זה. אנחנו גם נקים משרד מיוחד שיטפל בענייני ההגירה, זה קיים בכל העולם, ומה, אני רוצה שאת תעמדי בראש המשרד הזה ותטפלי בזה ונגמור את המלאכה. כן, ההבטחה הזו זכתה לברכות, אבל גם לחוסר אמון בקרב הפעילים המרכזיים העוסקים בסוגיית המסתננים בדרום תל אביב. שפי פז, למשל, ממש לא התלהבה מההצהרה. היא כתבה בחשבון הטוויטר שלה, אין מגבלה להחזיר את האנשים למולדתם. הוא אמר היום את זאת בגינת לוינסקי, אבל אם אין מגבלה, למה הם עדיין כאן? למה ביטוח לאומי משלם להם קצבאות? למה המשטרה מאתרגת אותם? למה המערכת רודפת את פעילי השטח? למה מפקד תחנת שרת אומר לי שהמסתננים הם תושבים שווי זכויות שיקבלו יום אחד אזרחות? לעומתה, יונתן יעקובוביץ' מהמרכז הישראלי למדיניות הגירה בירך על מה שאמר ראש הממשלה וכתב בחשבון הטוויטר שלו: שמחתי מאוד לראות שראש הממשלה נתניהו התחייב להקים משרד הגירה בסיור בדרום תל אביב אתמול.
הליכוד, הציונות הדתית וימינה הצהירו שידרשו את המשרד הזה, וזה תמיד טוב שיש מתחרים על טיפול בסוגיה חשובה. ראש הממשלה אמר על הרחקת המסתננים שכשהוא רוצה להשיג מה שהוא משיג, ואני חותם על המשפט הזה בשתי ידיי. שלום עכשיו ליונתן יעקובוביץ'. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. אז מה דעתך באמת על ההבטחות הללו של ראש הממשלה? אתה אופטימי? אז כן, כמו שכתבתי, אני תמיד שמח שהצלחנו לגרום לסוגיה הזאת להיות סוגיה שהיא בראש סדר היום, שהפוליטיקאים משלל מפלגות מתחייבים לטפל בזה. כמובן שאנחנו נצטרך לראות אחרי הבחירות, האם הם באמת יעמדו, כי הבטחות בחירות זה דבר שקל להוציא, ולקיים זה יותר קשה. לצערי נתניהו מקבל ציון בלתי מספק עד היום. היו לו הישגים, והישגים לא מבוטלים שאנחנו מכירים בהם, אבל צערי בשנים האחרונות, מ-2018, אנחנו רואים סטגנציה מוחלטת, ואני מקווה שהסיור הזה זו תחילתו של שינוי כיוון, אבל כמובן שהבטחות הן דבר חשוב, הן צעד ראשון, בלי הבטחות בוודאי שלא יהיו מעשים, אבל זה בוודאי רחוק מלהיות לקיים את המעשים עצמם. כן, אז בהמשך באמת למה שהתחלת לומר על השנים שהיו עד כה, ראינו באמת ששפי פז לעומתך מאוד פסימית, היא בעצם מעלה טענות על כך שכל מה שהיא בעצם אמרה וכל הדברים הללו שאנחנו רוצים שיעשו אולי לא נעשו עד כה. אז מה לדעתך אמור להשתנות במצב הפוליטי הקואליציוני? באמת יהיה מצב אולי חדש שיאפשר את המהלכים הללו? אז קודם כל צריך לומר שבאמת צריך לקוות שתהיה קואליציה שתאפשר גם שינוי במערכת המשפט, כי זה בוודאי מכשול מאוד רציני בכל מה שקשור ליישום מדיניות הגירה. אין עוד סוגיה בהיסטוריה של מדינת ישראל שבית המשפט ביטל 4 חוקים ברציפות בעניינו, אבל עדיין צריך לומר שיש הרבה מאוד מרחב פעולה, ואנשים צריכים להבין את זה, גם בתוך גבולות הגזרה הצרים שבית המשפט מאפשר לצערי, ולצערי בתוך אותן גבולות גזרה לא נעשה מספיק. באמת ב3 שנים האחרונות לא ראינו שום יוזמה, שום חקיקה, שום חשיבה אפילו לא הצבת יעד, ולכן העובדה ששלושת מפלגות הימין נקרא לזה, עכשיו אומרות שהן ייקחו את זה, רוצות שליטה על נושא הגירה, ואו לקחת את רשות האוכלוסין או להקים משרד הגירה, כמובן שאם זה יקרה, אז יהיה אפשר לעשות הרבה מאוד דברים. אני מאמין שאפילו אם אנחנו לא נשיג את אותם שינויים במערכת המשפט, אפשר להגיע לתוצאות הרבה יותר טובות, ולהביא לכך שמרבית המסתננים יצאו מישראל בשנים הקרובות. רק צריך לרצות. לצערי, ב3 שנים האחרונות לא ראינו מצד הממשלה את הרצון הזה. כן, אז אתה יודע, בשביל אלה שקצת פחות מבינים, מה בעצם החשיבות של משרד הגירה? הרי אנחנו ידענו שעד עכשיו מי שהיה אמון על הסוגיה הזו היה פחות או יותר משרד הפנים, אז למה צריך עכשיו משרד חדש שיטפל בסוגיית המסתננים? נתניהו הציע משרד חדש, אפשר לבקש את רשות האוכלוסין, אפשר לבקש גם את משרד הפנים. אבל משרד הפנים זה משרד מאוד מאוד גדול, שיש בו הרבה מאוד סמכויות, וצריך שמי שלוקח את המשרד הזה, כי יש בו מטפל בשלל סוגיות מבנייה, תכנון ובנייה ועד הבחירות, בגלל שמדובר בסוגיה כל כך מהותית לעתיד מדינת ישראל, צריך שמי שיקח את זה, זה לא יהיה על הדרך, אלא באמת יהיה משהו שהוא רואה כמשימה לאומית לטפל בו, ולכן או שזה יהיה להפריד את רשות האוכלוסין, כמו שכחלון עשה בזמנו שהוא הוציא את מנהל התכנון, וצירף את זה למשרד שלו, או להקים משרד הגירה, זה פחות קריטי ויותר קשור לשיקולים קואליציוניים, אבל בהחלט אנחנו מאוד מאוד מקווים שמי שיקח את הטיפול הזה, ייקח רק את המשרד הזה, יטפל בו לעומק, כי לא רק, אגב, זה לא רק סוגיה חשובה, אפשר להצליח. יונתן, אתה איתנו? יש לנו כנראה איזושהי תקלה טכנית, אנחנו כמובן אומרים תודה ליונתן יעקובוביץ'. עוברים לעניין הבא, ישראל ביתנו, ידועה בחודשים האחרונים, בקו הנוקשה שהיא מציגה נגד סנקציות על מתנגדי חיסונים,
בולט במיוחד חבר הכנסת אלי אבידר, שמתגאה מפעם לפעם בעובדה שהוא לא מתחסן, ומנגד ומתנגד באופן נחץ לכל ניסיון להטיל מגבלות ואמצעים למניעת הדבקה בקרב אלו שאינם התחסנו. הנה למשל דוגמה של אחד הציוצים של אבידר לפני שבועיים. אזרחים מוחזקים בעוצר לילי, שירות הביטחון בטלפונים של כולנו, פרטים רפואיים מועברים לעיריות, אזיקים אלקטרונים, 30 שנים של חיסיון על דיונים בקבינט הקורונה הפוליטי, ערב טוב צפון קוריאה, כך הוא כותב, כן, צפון קוריאה לא פחות ולא יותר. אלא שאותו אלי אבידר, ביחד עם שאר חברי מפלגתו, מסתבר שתמכו בשנת 2019 בהצעת חוק לתיקון פקודת בריאות העם, שבו מפורטות שורה של מגבלות, ובהן ההפסקה מלאה או חלקית של פעילות מוסד חינוכי לפרק זמן שיורה השר, וכן להנחות מוסד חינוכי שלא לאפשר לאדם שלא חוסן נגד מחלה עם חשש להתפרצות, להשתתף בפעילות המוסד. מוכר כל ההגבלות הללו? כנראה שכן. אז המסמך הזה של הצעת החוק עלה לתודעה בעקבות פרסומים של אתר רוטר, עיתון ישראל היום, וכמובן גם אצלנו בערוץ, והוא עורר גל של לאג ומתקפות מצד הצייצנים. למשל, סמדר הילה שמואלי, שכתבה, משפשפת את העיניים, רץ ברשת שחבר הכנסת אלי אבידר חתום על הצעת חוק מ-2019 לחובת חיסונים בישראל. ניתן למנוע ממורה או תלמיד שלא התחסנו לימודים, שזו הסנקציה הכי חריפה במדינה דמוקרטית לסרבני חיסון. אפילו אורי וולטמן, שהוא בכלל פעיל שמאל של עמותת עומדים ביחד, כך שאי אפשר לחשוד בו בתמיכה יתירה במדיניות הממשלה, הוא כותב, אלי אבידר הוא לא לוחם חופש עמית שמגן על זכותנו הקדושה שלא להתחסן, אלי אבידר הוא רק לא ביבי, שזו התצורה הנחותה ביותר של הזרם הליברלי הממלכתי בישראל. אם נתניהו יגיד שחיסונים זה קנוניה של הביג פארמה, הם יתמכו בכפיית חיסונים, ואם נתניהו ילטף כלב פינצ'ר, הם יורידו לו את הראש בנשיכה. טוב, לפחות אנחנו רואים שמסכימים על משהו פעילי הימין והשמאל, ואנחנו אומרים עכשיו שלום לאחד האנשים שעזרו להעלות את הצעת החוק הזאת לתודעה בימים האחרונים, סגן עורך החדשות של ישראל היום, אלי ברק, שלום לך. שלום, צהריים טובים. אז בעצם כולנו ראינו באמת את הפרסום גם שלכם אתמול בעניין אלי אבידר. מה דעתך, יש באמת הבדל אז להיום? איך אפשר להסביר את המעבר החד הזה בעמדות של חברי הכנסת של ישראל ביתנו? תראה, כשאני ראיתי את הצעת חוק הזאת של חברי ישראל ביתנו, אני גם הופתעתי, ואמרתי, בוא נלך לראות בכלל על איזה רקע היא הייתה, מה היה באותה תקופה שבכלל הנושא של כפיית חיסונים עלה לכותרות. 2019, זה היה תקופה שאני לא זוכר אם אנשים היום כבר, כולנו זוכרים את הקורונה כמובן, כי חיים את זה יום יום, אבל הייתה תקופה שבמדינת ישראל דיברו על התפרצות של מגפה אחרת, חצבת. החצבת שדי ניצחו אותה בישראל והיא לא באמת מגפה שהתפשטה פה בציבור, היו באזור השנים 2017, 18 וקצת 19, הייתה איזושהי עלייה מדהיגה בכמה מוקדים ברחבי הארץ. ובואו ננחש באיזה מוקדים זה מדובר, אם ישראל ביתנו יוזמת מהלך נגד אנשים שאצלם יש התפרצות כזאת. כן, אנחנו יכולים לתאר לעצמנו כחרדים. כן. נכון, הערים המרכזיות, זה היה כמה שכונות בירושלים, ובית שמש, ואימנואל, והערים שאנחנו אפילו די מכירים אותן מענייני הקורונה, שמענו עליהם הרבה על התפרצויות שהיו בקורונה, אז גם בתקופה ההיא היה חיסונים בכמה מוקדים כאלה. כן. ואז ישראל ביתנו רצו עם איזושהי הצעת חוק, שבה יש ממש סנקציות שאפשר להטיל, גם סנקציות אישיות על ילד לא מחוסן, או מורה לא מחוסן, להרחיק אותו מאותו מוסד חינוכי, ואם יש אחוז מסוים שלא מחוסנים במוסד, אז אפילו לסגור את המוסד, כן? לסגור בתי ספר וגני ילדים. כמובן שהם מציינים שזה פתרון אחרון, וצריך לעודד את החיסונים בצורה, לעשות איזשהו קמפיין, ולעודד הורים בצורה חיובית להתחסן, אבל כשכבר קלו כל הקיצים ואנשים לא התחסנו, אז ישראל ביתנו, וזה הצעת חוק שחתומים עליה שישה חברי ישראל ביתנו, אלי אבידר ויוליה מלינובסקי ו... השמות הרגילים, חבר הכנסת סובה, אגב, יו"ר המפלגה לא חתום עליה, אבל בדרך כלל ראשי מפלגות לא חתומים על רוב הצעות החוק, אלא חברי כנסת אחרים שעושים את הפעילות הפרלמנטרית. ובאותו זמן הם כמובן היו בעד לכפות חיסונים, כי זה היה אנטי חרדי, וישראל ביתנו... אז הכל אתה אומר בעצם זה עניין של חרדים וחילונים, אין פה שום שיקול בריאותי, מה עד כדי כך?
לא שום שיקול בריאותי ושום שיקול, הרי היום התפרצות הקורונה היא חמורה פי כמה וכמה מאשר חצבת, זה אפילו לא משהו שמתקרב מבחינת התפשטות וסכנה למדינה, אבל דווקא היום פתאום הם גם מעלים כל מיני קונספירציות ונוטים לבלבל את הציבור כמה חיסונים הם חשובים וכמה החיסונים בטוחים. הם לא, אגב, הם כאילו עושים את זה בחוכמה, הם לא אומרים אנחנו נגד חיסונים, חס וחלילה, אפילו ליברמן התחסן, ואני מעריך שרובם התחסנו, אבל הם כאילו מבלבלים את הציבור וטוענים שהחיסונים זה בעצם סוג של קמפיין של נתניהו, ולא מעניין אותם לא הגנה לחופש הפרט, כשהם אומרים שהם מתבטאים נגד כפיית חיסונים או נגד סנקציות על אנשים שמסרבים להתחסן, אלא כרגע זה מה שהוא אנטי ביבי, אז זה מתאים להם, ובזמנו מה שהיה אנטי חרדי יתאים להם, וזה השיקול, זה השיקול היחיד שמנחה אותם. אז אתה יודע, באמת אני רוצה לשאול אותך שאלה שיותר באמת קשורה לתחום הפוליטי. בכל זאת, למרות כל הדברים הללו, אנחנו רואים שמפלגת ישראל ביתנו זוכה פחות או יותר לתמיכה קבועה, יש להם איזשהו גרעין קשיח, אנחנו עדיין נמצאים במצב במדינת ישראל ב-2021, שאנשים מצביעים נטו על פי הסקטור שאליו הם משתייכים? אז לצערי, קודם כל, יש הרבה אנשים, וזה כנראה עובד, הנושא הזה של שנאה ושנאת חרדים. אני אישית מכיר אדם שהוא היה ליכוד מקרוב חייו, והוא חילוני, לוחם חילוני נקרא לזה. האזור שבו הוא גר הוא אזור שעבר איזשהו תהליך של התחרדות, ולכן זה עוד יותר הכעיס אותו. והוא בסבבי בחירות האחרונים, וגם בבחירות הקרובות, כך הוא אמר לי, מתכוון להצביע לישראל ביתנו, כי הם נלחמים בחרדים. זה הדבר היחיד שכרגע מעניין אותו, לא מעניין אותו מי יהיה ראש הממשלה, לא אכפת לו בין נתניהו ללפיד, לשר, באמת לא מעניין אותו. הדבר היחיד שאכפת לו, זה שישראל ביתנו תהיה שם כדי להילחם בחרדים. אפילו לא מעניין אותו שבזמנים מסוימים ישראל ביתנו שיתפו פעולה עם החרדים, כמו בבחירות לעיריית ירושלים. כן, כמובן. הוא אומר, כרגע זה איזשהו, כרגע זה מבחינתו הבחירה. עכשיו, אני לא יודע עוד נקודה, בהקשר הזה אגב של ישראל ביתנו, אם אנשים ראו את זה, יש איזשהו גוף שעושה בדיקה בטוויטר, אני לא יודע אם דיברתם על זה, הוא גוף שבאופן כללי מנטר ציוצים ובודק בעד ונגד, ומי זוכה להרבה לייקים, ומי זוכה להרבה טוויטים וכאלה. והוא עשה בדיקה בימים האחרונים, לראות בין ראשי המפלגות, כן. למי, אצל מי חשבון הטוויטר משסע ומפלג, ואצל מי פחות. והרי תמיד ידוע... אלי, אנחנו חייבים מיד לצאת להפסקה, אני, אם תוכל... אני אציין כן. כמובן שבסופו של דבר יצא שאביגדור ליברמן הוא הפוליטיקאי המשסע ביותר בישראל. ויש אנשים שזה כנראה מדבר אליהם בסוף. כן, אלי ברק, האמת שזה חדשות די מצערות, אבל מה נעשה, איש, מה שנקרא, והצבעתו. אני מודה לך מאוד על הרעיון הזה. תודה רבה, יום טוב. זהו, אז אנחנו עכשיו יוצאים להפסקה קצרצרה, מיד חוזרים עם המשך הדברים ועוד דברים שחמים ברשתות. הפסקה קצרה ומיד חוזרים. שלוש ברשת, תודה שחזרתם אלינו, עוברים ישר לעניין הבא שלנו. אתמול נחשף כי ועדת פרס ישראל החליטה להעניק את הפרס היוקרתי בתחום המתמטיקה לפרופסור עודד גולדרייך ממכון ויצמן. אלא שעד מהרה עוררה חשיפה רעש גדול לאור העובדה שגולדרייך, מסתבר, נמנה על תומכי ה-BDS והיה בין חותמי עצומות המתנגדות לשירות בצהל ואף מאשימות את מדינת ישראל בפשעי מלחמה, לא פחות. שר החינוך יואב גלנט ביקש מהוועדה לשקול שוב את מתן הפרס לגולדרייך, ולא ברור עד לרגע זה מה תהיה ההחלטה הסופית בעניין. מי שמנהלים קמפיין ארוך שנים נגד דמויות כמו פרופסור גולדרייך הם חברי תנועת אם תרצו, שגם פרסמו הבוקר בחשבון הטוויטר שלהם את הציוץ הבא: הכירו את המרצה הצבוע פרופסור עודד גולדרייך, חתם על מכתב הגנה על תנועת ה-BDS לפרלמנט הגרמני, אך אין לו בעיה לקבל את פרס ישראל ומשכורת מכספי הציבור הישראלי. לאחר מכן יש הפניה לקישור של האתר שמפעילה התנועה. האתר שנקרא "הכרת המרצה", בו קיים מאגר שלם של מרצים ואנשי אקדמיה שקוראים להחרים את ישראל. שלום לראש אגף מדיניות בתנועת אם תרצו, אלון שוורצר. שלום, צהריים טובים, שי, ולצופים שלנו. צהריים טובים. אז תגיד, איך יכול להיות שכל פעם אנחנו מגיעים למצב שתמיד יש איזשהו איש אקדמיה כזה או אחר שמקבל פרס יוקרתי מהמדינה והוא בעצם תומך BDS?
לצערנו זה הסיפור, כלומר החבר מביא חבר, השיטה הזאת קיימת גם באקדמיה וגם בוועדות השונות של ספורטאי ישראל. בעצם מה שקורה שקבוצה סגורה, אנחנו רואים את זה הרבה פעמים, אנחנו מדברים על זה בתקשורת, במערכת משפט, כן, איך זה בתרבות, איך כולם חושבים אותו דבר, וזה קיים גם באקדמיה, גם אנחנו רואים את זה בסגלים של האקדמיות עצמם, כן, אותם פרופסורים מרצים, אנחנו יודעים שיש להם אותם דעות, ומי שבמקרה עם דעה קצת של, כן, של המחנה הלאומי נקרא לזה, של הימין, תמיד מוצא את עצמו בשוליים או בכלל לא מתקדם, וככה גם בפרסים. כי בעצם חבר מביא חבר, זה אומר שבוועדה הזאת שמחלקת את הפרסים, יושבים החברים של אותם פרופסורים, שלכולם יש את אותה עמדות, כן, עמדות בין השמאל לשמאל הקיצוני. ולכן הם מעניקים אחד לשני את הפרסים האלה, נותנים אחד לשני את הכספים של המדינה, כן, כי פרס ישראל זה לא רק יוקרה וכבוד. אתה יודע, אני רוצה שנייה באמת גם להתמקד בעודד גולדרייך, מה בדיוק הבעייתיות איתו, מה אנחנו יודעים עליו, על הבן אדם? לא, אז עודד גולדרייך, כמו רבים ואחרים, כמו שהזכרת, שנמצאים באתר שלנו, כן, את המרצה. כמובן, התשומה האחרונה שהוא חתם עליה, זה באמת מבקשת, בעצם תמיכה בתנועת החרם, ניצר לקרוא לזה אחרת, כן, מבקשת לבטל את ההגדרה של הארגון החרם כארגון אנטישמי. ובנוסף, הוא חתם על בעבר על התשומה תמיכה בסרבנים ומשתמטים, התשומה שהשימה תקרה בביצוע טבח של חפים מפשע, התשומה שקוראת ללחץ בינלאומי על ישראל של הפרלמנט הספרדי להכיר במדינת פלסטין. הוא חתם גם על התשומה שכן נגד בעצם סיפוח, מה שנקרא, אוניברסיטת אריאל המל"ג בישראל. כלומר, זה שמישהו ככה נוהג, כן, סוג של BDS פנימי, כן, מתנגד לאוניברסיטת אריאל ולהכניס אותה למל"ג הישראלי, מן הסתם הוא כנראה לא יתנגד ליוזמות של ה-BDS. עוד פעם, אני לא יודע אם אותו מרצה תומך באופן ישיר וקורא בעצמו לחרם אקדמי על ישראל, אבל עצם החתימה שלו על אותה התשומה נגד ממשלת גרמניה שפעלה נגד תנועת ה-BDS, בהחלט נותנת רוח גבית בתנועת ה-BDS, וזה בעצם הטענה שלנו. כלומר, למה אתר עקר את המרצה כל כך חשוב, ולמה חשוב להבין שאותם המרצים עם חוד החנית בתנועת החרם נגד ישראל, כי בעצם שהם חותמים עם השם של המוסד הישראלי, שהוא במימון ציבורי, כן, רוב מוסדות האקדמיה בישראל, רוב המימון שלהם הוא מימון ציבורי. אז שאתה חותם וכותב מכון ויצמן, אוניברסיטה העברית, או כל מרצה והמוסד שלו, הוא בעצם אומר שכן, גם אני, המרצה שמקבל כסף ממדינת ישראל, תומך בהאשמת חיילי צה"ל בביצוע פשעי מלחמה, או בתנועת החרם, או בכל אחד, או בלחץ בינלאומי על ישראל. ופה המקום שלנו, של אזרחי ישראל, וזכות הציבור שלנו לדעת, לאן הולך הכסף שלנו, ולכן גם אנחנו מפרסמים את המידע הזה, כי אנחנו חושבים שזה שערוריה, שבכסף ציבורי באים אנשים, ואיכשהו, כן, בין באופן ישיר או באופן עקיף, תומכים בחרם על אותה מדינה שמממנת אותם. לכן גם כמובן הביקורת שלנו לאותו מרצה, אם אתה תומך בחרם על מדינת ישראל, למה אתה מקבל משכורת ממדינת ישראל? למה אתה בכלל לא אומר, אני לא רוצה לקבל את פרס ישראל מאותו מדינה שאני תומך בחרם נגדה? זה הצביעות של אותם המרצים. כן. טוב, אלון שוורצר, מה אני אגיד לך? אני מקווה שבאמת אנשי הציבור שלנו יפתחו קצת יותר את האתר הזה, עקר את המרצה, אולי הם ילמדו דבר או שניים, ובאמת נימנע מראש מאי הנעימות הזאת. עד אז אני מודה לך מאוד. תודה רבה, המשך יום טוב, תודה. טוב, אז לקראת סיום, כפי שהזכרנו בתחילת השידור, אנחנו עם הנושא האחרון שלנו להיום, רעיית ראש הממשלה, גברת שרה נתניהו, פונתה הבוקר לקבלת טיפול רפואי בעקבות דלקת בתוספתן. מצבה, אגב, מוגדר טוב, אך היא צפויה להישאר בבית החולים בימים הקרובים. לאור האירוע המצער, ראש הממשלה נתניהו אף דחה את ביקורו באיחוד האמירויות שתכנן להיום, ובטוויטר החל גל של איחולי החלמה, אנחנו נראה מעט מהם. נשיא המדינה ראובן ריבלין צייץ, אני שולח איחולי רפואה שלמה ובריאות איתנה במהרה לרעיית ראש הממשלה שרה נתניהו. שר החינוך יואב גלנט כתב, בריאות טובה ורפואה שלמה לרעיית ראש הממשלה גברת שרה נתניהו. וגם שרת התחבורה רגב ציצה, שולחת יחד עמכם ברכת רפואה שלמה והחלמה מהירה לרעיית ראש הממשלה שרה נתניהו היקרה. בשבועות האחרונים שרה חורשת את השטח בקמפיין בהובלתה, וזאת כחלק מהמאמץ לפזר בצורה מיטבית את הכוחות בליכוד ולהגיע לכל הקהלים, תוך כדי הצטרפותה גם לכנסי ראש הממשלה. אגב, גם חברי האופוזיציה הניחו את המחלוקות הפוליטיות לרגע בצד ואיחלו החלמה לגברת נתניהו. הנה למשל יאיר לפיד שכתב, מאחל החלמה מהירה ורפואה שלמה לשרה נתניהו, תרגישי טוב.
כן, וכך רשימת איחולי ההחלמה הולכת ונמשכת. אנחנו כמובן גם שולחים מכאן איחולי החלמה מהירה ובריאות איתנה לגברת נתניהו, ומקווים שתחזור לשגרה בהקדם. וזהו, עד כאן להיום שלוש ברשת. תודה שהייתם איתנו גם היום. אנחנו נהיה כאן בשבוע הבא, באותה השעה. המשך צפייה מהנה, בסוף שבוע נעים.